שלום לכולם, הפעם נלמד על מזיגה. כדי למזוג נכון, אנחנו צריכים לדעת כמה כללים. כלל ברזל, כלל הראשון, לאחר שהקצפנו, ערבבנו, מזגנו. זה הכלל הראשון. למה אנחנו עושים את זה? החלב והקצף נפרדים אחד מהשני מאוד מאוד מהר. כל עוד הכד עומד ואנחנו לא מערבבים את החלב המוקצף ביחד, בעצם הקצף ייפרד מהחלב, וכשנמזוג את החלב המוקצף יצא לנו חלב, ורק בסוף הקצף יצטרף אליו כגוש או בכלל יישאר בתוך כד ההקצפה. ולכן חשוב מאוד להקפיד על הכלל הזה. ערבבנו, מזגנו. כשאנחנו מוזגים כוס קפה מההתחלה עד הסוף, אנחנו צריכים להקפיד על כמה דברים. אז כמו שאמרנו, ערבבנו, מזגנו, חוק ראשון. חוק שני, אנחנו מוזגים מקרוב לכוס. החוק השלישי, אנחנו מוזגים למרכז הכוס ומסיימים את ההקצפה. החלב המוקצף מגיע לשפת הכוס המלאה. אנחנו בעצם ניתן דוגמה. חוק מספר 1, ערבבנו, מזגנו. אני מוזגת למרכז הכוס, מההתחלה עד הסוף. שימו לב, אני קרובה, ואני מקבלת במזיגה הזאת צבעוניות, ובעצם ערבוב מלא של האספרסו, החלב והקצף, בצורה הומוגנית לנוזל אחיד. וזו הסיבה שהמזיגה הזאת והערבוב לפני המזיגה חשוב מאוד. כאשר יש לנו יותר מכוס אחת, שתי כוסות קפוצ'ינו להכין, אנחנו נצטרך למזוג בצורה אחרת, בצורה שונה. אז כשיש לנו שתי כוסות, ואנחנו רוצים את אותו כמות קצף, אנחנו בעצם נמזוג בסגנון מזיגה שנקרא חצי שלם חצי. איך אנחנו מוזגים את זה? אז חוק ראשון, חוק הברזל, ערבבנו, מזגנו. את הכוס הראשונה אנחנו נמזוג עד גובה חצי הכוס. את הכוס השנייה אנחנו נמזוג מההתחלה עד הסוף, עם אותם דגשים למרכז הכוס, קרובים לכוס, ונשלים את הכוס הראשונה עד הסוף. בצורה הזאת בעצם השגנו שכמות הקצף בשתי הכוסות היא זהה. אז מה קורה כשיש לנו יותר משתי כוסות למזוג להם את החלב המוקצף? יש לנו 3 כוסות או 4 כוסות. אני אדגים על 4 כוסות שהם גם בגדלים שונים, על מנת שנבין את אופן השימוש בשיטה הזאת. אז קודם כל, בשביל 4 כוסות, אחד מהם קפוצ'ינו רגיל, השאר קפוצ'ינו קטן, 3 קפוצ'ינו קטן. אז קודם כל בחרתי בכד הקצפה גדול יותר, על מנת לסגור אותם ביחד. לא לשכוח, ערבבתי, מזגתי, נכון? אוקיי? אז איך שיטת חצי שלם חצי עובדת פה? אז קודם כל אנחנו תמיד נמזוג לכוס הגדולה ביותר, עם נפח המזיגה הגדול ביותר, ורק אחר כך לגדלים האחרים. חוק שני, אנחנו נמזוג עד חצי הכוס לכל הכוסות, פרט לכוס האחרונה שהיא תמזג עד הסוף. חוק שלישי, אנחנו חוזרים ברוורס. בואו נראה. אז ערבבתי את החלב המוקצף בכד הגדול יותר, את הכוס הראשונה מזגתי עד חצי הגובה, את הכוס השנייה גם עד חצי הגובה, הכוס השלישית עד חצי הגובה, הכוס הרביעית נמזגת עד הסוף, למרכז, מקרוב, כמו שלמדנו, ואז אני חוזרת רוורס, בעצם ממלאת את הכוסות עד הסוף. ובאופן הזה אני סוגרת 4 גדלים שונים של כוסות הקפה, כשכמות הקצף זהה בכולם. אז בואו נסכם את 3 הכללים המרכזיים למזיגה נכונה. כלל ראשון, ערבבתי, מזגתי. כלל שני, מרחק הכד מהכוס בזמן המזיגה הוא מאוד קרוב לכוס, אבל לא לגעת בכוס, זה מאוד מאוד חשוב. והכלל השלישי, למזוג למרכז הכוס באופן שוטף. זאת אומרת שהזרימה תהיה אחידה לכל אורך הדרך, עד שהקצף מגיע לשפת הכוס. במידה ויש לנו מזיגה ליותר מכוס אחת, ואנחנו רוצים שכמות הקצף תהיה זהה בכל הכוסות, יש לנו גם כמה כללים לשיטה שנקראת חצי שלם חצי, שדיברנו עליה קודם. אז קודם כל אנחנו תמיד נמזוג ונתחיל מהכוס הגדולה ביותר. כלל שני, אנחנו נמזוג עד חצי הכוס, לאורך כל הכוסות, עד הכוס האחרונה. הכוס האחרונה תמיד תהיה המלאה, ואנחנו חוזרים ברוורס עד לכוס הראשונה, ובכך השלמנו מזיגה ברצופה עם כמות קצף זהה לכל הכוסות. זה הזמן שלכם לתרגל, נתראה בסרטון הבא.